והנה, טוב. מבוא שערים, שער שני חלק ב' פרק ד'. והנה בהיות אבא ואמא. טרם צאת המלכים האלה מבטן המלאה. זאת אומרת, לפני שהמלכים נולדו מאמא. כבר היו אפין באפין, היו פנים בפנים, ונשלמו אחוריהם על ידי המוחין שבהם, החסדים והגבורות שנמשכו בהם מזיווג הכתר מיני ובי. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד שמהר הדרך הטאבו, אז כבר נמשכו מוחין דגדלות לאבא ואמא, היה אחב דקתר, השלימו לאבא ואמא. אז הוא נתן להם חסדים וגבורות, זאת אומרת, נושא לאור ונושא למסכים. כי פעם ראשונה חזרו אבא ואמא פנים בפנים שלו על ידי מעשה התחתונים, ובלי מים נוקבים. אז הוא מייחס את זה לזיווג הכתר. מה שכתוב בפתיחה, שהכתר השלים לאבא ואמא. הראייה שלומא דמינא א' והשלומא דמינא ב'. בשלומא דמינא א' אז אבא ואמא נהיו פנים באחור. פה הוא רוצה להגיד שהם נהיו פנים בפנים, אז הוא לא מדבר על השלומא דמינא א'. הוא מדבר שהגדלות שלהם, מהרה דרך היסוד, גם שם היה נהי דקתר. לא רק בער דרך הטאבו, גם בער דרך היסוד הכתר השלים להם גדלות. כי פעם ראשונה חזרו אבא ואמא פנים בפנים שלא על ידי מעשה התחתונים ובלי מים נוקבים, אז הוא רוצה להגיד שהכתר לא רק שהוא השלים להם בפנים באחור, הוא גם נותן להם את הגדלות של פנים בפנים, כי זה צריך לבוא מלמעלה. ואז ניתנו באמא זי מלכים, והיו באחר כך בסוד מים נוקבין, להעמיד אבא ואמא על עומדם באותם מוחין ופנים בפנים. זאת אומרת, אחרי שניתנו באזי מלכים, על ידי מי? על ידי אבא, אז כבר אזי מלכים הם מעמידים אותם פנים בפנים. אמנם אחרי הפעם הראשונה אי אפשר לשום זיווג פנים בפנים, רק על ידי העלאת מים נוקבים. אז זאת אומרת, פעם הראשונה הוא רוצה להגיד שזה היה על ידי הכתר, אבל משם ואילך אז כבר תמיד הפנים בפנים זה על ידי התחתונים. התחתונים מחזירים פנים בפנים את אבא ואמא. ולכן, אם כאשר יצאו זין המלכים, היו קיימים ולא היו מתים, אם הם לא היו מתים, היו מעלים תמיד מן בבינה, כי הבנים הם המעלים תמיד המן, והיו מעמידים תמיד את אבא ואמא קיימים פנים בפנים במוחותיהם. אמנם במות אלו המלכים שמתו, חסר בחינת מן באמא, אין מי שיעלה מן, ולכן לא נתקיימו המוחין באבא ואמא, הגורם להם בחינת פנים בפנים. כי אין מי שיעלה מן. ואז אותה הבחינה של החסדים והגבורות של אבא ואמא, המגדלת אחוריהם, חסדים לאבא וגבורות לאמא, שהיא מבטלת את הצמצום בית ומחזירה החב שלהם, ירדה גם היא למטה, וחזרו אבא ואמא אחור באחור. נמצא כי האחוריים שנפלו מאבא ואמא הם בחינת החסדים והגבורות שהיו בהם, אשר השלימו אחוריהם. וירדו החסדים והגבורות, וגם בחינת חצי האחוריים שלהם,
שגדלו על ידי החסדים והגבורות. זאת אומרת, החסדים והגבורות זה האור שמתקן את האחוריים דאבא ואחוריים דאמא. אז הם ירדו לגוף, וגם האחוריים דאבא ואמא עצמם ירדו לגוף. והנה להיותם אבבים החסרים אור האוזן הגדול מן שאר האורות חותם פה. הרי הבד התלבשות זה בכתר, הם בעצמם אין להם אור האוזן, רק הם נכללו מהכתר. לכן גם חסרונם היה גדול, שהם החסדים והגבורות שמבחינה מחזרתם פנים בפנים, והם איבדו את זה. אז הוא רוצה להגיד שהיה להם חיסרון גדול. למרות שלמדנו שהאבבימה כן נכללו מאור האוזן, אבל זה רק התקללות וזה לא עצם אור האוזן. ולכן הוא רוצה להגיד שהם הרגישו פה חיסרון גדול. ואומנם גם בכתר היה בו קצת ביטול, שהנהי של הפנים בפנים נתבטלו גם אצלו, ואינו כל כך גדול כמו באבא ואמא. והעניין, כי הלא נודע שכל מציאות מוחין, הם באים מלובשים תוך נצח עוד יסוד מלכות של הקודם אליו. זאת אומרת, הנהיד העליון גורמים מוחין בתחתון. כמו שלמדנו נגיד באדם קדמון, שמלכות העליון נהיית כתר לתחתון, אז מצמצום ב' לומדים שנהיד העליון, הם נהיים חב"ד של התחתון. כי המוחין דזרמפים בהם מלובשים תוך נעים דאמא בסוד כונן שמיים בתבונה. השמיים זה זרמפים. ומה זה כונן? כונן זה בונה. אז מי בונה את הזרמפ שנקרא שמיים? תבונה. והנה גם המוחין דאבבים הנמשכים אליהם מן הכתר, גם הם צריכים שיבואו מלובשים תוך נעים של הכתר בבחינת החיצוניות, החיצון שבהם, כמו שהוא בנעים דאמא לזהר. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד תמיד העליון שהוא מתקן את הנהים שלו, שיהיו מוחין לתחתון, אבל זה לא הפנימיות דנאי, זה רק החיצוניות דנאי. מה זה פנימיות חיצוניות? אם נגיד מדברים שהאבבימה זה בינה, אז כאילו הפנימיות שלהם זה בינה, ואם הם עושים תיקון בשביל זרמפין, זה נחשב חיצוניות אצלם. אז הוא רוצה להגיד אותו דבר, גם הכתר, שהוא משפיע נעיד הגדלות לאבבימה, זה גם נעיד החיצוניות שלו. והנה כיוון שאלו החסדים והגבורות של האבבימה נפלו ונתבטלו, ודאי שגם מלבושם שהוא חיצוניות נעים דכתר, גם הוא ירד עמהם ונתבטל. והרי זהו גם כן פגם בנקודת הכתר. זאת אומרת שגם כתר נפגם משבירת הכלים. אמנם בבחינת שכבר נכנסו באבבימה הנעים דכתר האלו, ואינם נחשבים עוד מבחינת הכתר, לכן לפעמים נכנה הכל בבחינת ביטול אחוריים דאבבימה, ולא נזכר ביטול בכתר לסיבה הנזכר. מתיות שהנעיד דכתר ירדו לאבבימה ונהיו מויכים באבבימה, אז לא תמיד הוא מזכיר פגם בכתר. כי הנעיד דכתר ירדו כבר לאבבימה. מבחינה הזאת אני לומד שנהיה פה ביטול. אז לפעמים הוא מציין שיש פגם בכתר. ולפעמים הוא מציין פגם רק באבבימה,
בגלל שהנעים דקטר האלו ירדו למטה. אמנם האמת הוא כי בכל 10 ניקודים היה פגם וביטול, שם סוד 10 ניצוצות ציפורני רגליים. זה הוא לומד ביוסף הצדיק, שהוא היה עם אשת פוטיפר. אז יש מדרש כזה שאומר שהיא כאילו הכריחה אותו להיות איתה, וטיפות הזרע יצאו דרך ציפורני הרגליים. אתה זוכר את זה? כן. למדנו את זה. אז כאילו הוא רוצה להגיד שהוא לא רצה, אבל בכל אופן היה פה פגם בצורה כזאת. דרך ציפורני רגליים. הרגליים בעצמם זה נהים, והציפורני רגליים זה נהים של הנהים. כאילו שמה מתגלה פגם. והנה להיות כי טעם ביטול נעים של הכתר, וסיבת לקיחתו הערת האוזן המעולה, בריחוק מקום בסופו. כי הכתר הוא גם לא האור האוזן האותנטי. זה יסות ראש האלף, הוא הראשון. אז גם פגמו היה בסופו שהם נהים שלו התחתונים, וגם זה בבחינת חיצוניותם לבד, כי כבר לקח אור האוזן מכל מקום, גם אם הוא בסופו. זאת אומרת, הוא לקח אור האוזן, אבל הוא לקח אותו רק בסופו. מה זה בסופו? זה נקרא שיבולת הזקן. אז לכן הפגם שלו היה בסופו, שזה נהים שלו. ביאור העניין נתבהר לך כי מהכתר של אלו הנקודות נתחלק חציו העליון לעתיק וחציו להאריך. זה החצי דאריך, זה כאילו הכתר דניקודים בסופו, הוא שהראה בו קצת גם, לכן העתיק לא לוקח אותו, רק הריחמפין לוקח אותו. הריחמפין לוקח מחצית הכתר התחתון, אז הוא רוצה להגיד שזה נקרא נהי דכתר דניקודים, שהם בסופו. פרק ה' פרק ה' נבהר בו סדר יציאת הזי מלכים התחתונים בפרטות, ואיך מתו, והיכן ירדו הכלים. ירדו לביאה, אבל איפה בביאה? אין שם ביאה. כן, מקום ביאה. והיכן נשארו האורות. הנה בתחילה יצא אור הדעת מלך הדעת, ובו כלולים שאר האורות, החסד, הגבורה, ונכנס בכלי שלו מלך הדעת, ונשבר הכלי וירד בעולם הבריאה. רוצה לומר העתיד להיות בריאה, הרי בריאה יוצא רק אחרי הצילות. כאן מדברים בניקודים שאפילו הצילות עוד לא יצא, אלא מה מדברים על מקום בריאה. כי 10 ניקודים נתפשטו בקומת אורך עולם האצילות, רוצה לומר העתיד לקרא הצילות שהוא אחר התיקון. ותחת מקום התפשטות נקודה עשירית שם מלכות האצילות, היה אחר כך עולם הבריאה, ושם נפל הכלי של הדעת במקום הדעת דבריאה, כי שם הוא מקומו המתייחס אליו. אז כל בחינה הולך לבחינה שכנגדו, אז מלך הדעת הולך לדעת דבריאה. האמת היא שאנחנו למדנו שכל מלך מתחלק לראש תוך סוף. אז הראש של מלך הדעת הולך לדעת דבריאה, והתוך דמלך הדעת הולך לדעת דיצירה, והסוף של מלך הדעת הולך לדעת דעשייה. כך למדנו. פה הוא לא נותן את הפירוט הזה. והאור של הדעת זה הרשימו. האור עצמו ודאי נסתלק, אבל הוא מדבר על הרשימו. נפל גם הוא, אלא שלא ירד בבריאה, לא יכול להיות שרשימו דאור ישר ירד לבריאה, כאילו מתחת לפרסה, מקבל המנת לקבל, זה לא שייך. אז הוא הולך למלכות האצילות שהיא סוף כל האצילות, כי עדיין לא יצא אור המלכות האצילות למלוך בכלי שלה.
אז כאילו המקום של מלכות דאצילות פנוי, אז הרשימו יכול להיות שם. רשימו דמלך הדעת. וסיבת ירידתו שם במקום מלכות דאצילות, היה להעיר משם אל הכלי שלו אשר בדעת דבריאה, בסוד הנפש החופפת על הקבר, להעיר בו אחרי המיטה, כדי שיהיו בו קצת חיות והערה, ולא יתבטל לגמרי, ויוכל לחזור ולהתקן בסוד תחיית המתים. מעניין, מעניין. תסתכל למטה בדלת, צמח, בסוד בונים לו נפש על קברו, זה כתוב במסכת שקולים. בונים לו נפש על קברו, אז הכוונה לזה. הנפש שחופפת על הקבר. משמע פה שהנפש חופפת על הקבר תמיד. זה כאילו תחיית המתים. זה לא שרק בשיבה. לא רק בשיבה, משמע שתמיד נשאר. אז מה המקור שזה? זה הרשימו. הרשימו הזה של מלך הדעת, שיורד למלכות דאצילות, אז הוא כאילו יורד הכי קרוב לבריאה, בשביל להאיר מלמעלה למלך שלו. ולכן ירד תכלית הירידה, להיותו קרוב מאוד אל הכלי שלו, אך לא ירד בבריאה, זה לא שייך. דן מיטה באורות. וירידה לבריאה נקרא מיטה. וכיוון שלא ירד שם למלכות דאצילות מחמת פגמו, אלא לתועלת הכלי שלו להאיר לו מלמעלה, לכן אינו נקרא ביטול אל האור הזה, כמו שאנו קוראים ביטול אל ירידת אחוריים והבבימה, אם שגם הוא אינו אלא באצילות. אבל שם אנחנו אומרים ביטול, פה לא אומרים ביטול. יען, כי שם ירדו מחמת גרעונם, שלא יכלו לעמוד שם במקומם למעלה, אז זה בגלל גרעון, בגלל פגם הם ירדו. אכן זה, הרשימו, לא ירד רק לצורך הכלי שלו, ולא לחיסרון שהיה בו. כיוצא בזה תקיש באורות שאר המלכים, כמו שנבהר בעזרת השם. אחר כך יצא אור החסד, מלך החסד, עם שאר האורות שתחתיו, ונכנס ומלך בכלי שלו. ונשבר הכלי וירד בבינה דבריאה. כי מצא כלי הדעת במקומו הראוי לו, לכן נשארו בבינה דבריאה, אם שהוא עליון ממנו. זאת אומרת, הדעת הוא היה מעל החסד. אבל עכשיו שהם נופלים, אז הם מתהפכים. אז החסד נמצא בבינה והדעת בדעת. אז יוצא שהחסד במקום יותר גבוה. למה? אז בעל הסולם מסביר שכשיש מסך, אז מה שיותר עוביות יותר משובח. אבל אם אין מסך, אז מה שיותר זך יותר משובח. אז לכן זה מתהפך פה. והאור של החסד ירד גם הוא בהתאמה, הרשימו, עד היסוד דאצילות. כי גם הוא מצא את הרשימו דדעת במלכות דאצילות, אז איפה יהיה? ביסוד דאצילות. אחר כך יצא אור הגבורה, מלך הגבורה, עם שאר האורות ונכנס בכלי שלו. ונשבר הכלי וירד בחוכמה דבריאה. ואור הגבורה הרשימו ירד גם הוא הנצח ועוד האצילות, שהם חשובים כאחד. אחר כך יצא אור התפארת עם שאר האורות, נכנס בכלי שלו ומלך. נשבר הכלי וירד בכתר דבריאה. ואור התפארת נשאר במקומו בתפארת דאצילות, כי לא היה לו מקום לרד. אז יוצא שהרשימו דתפארת נשאר על המקום שלו. במקום התפארת דאצילות. הנה אתה אין הרחק בין שום אור מאלו הדלת הנזכר. איזה דלת? מלכי דרגת. ובין הכלי של הרג ג' ספירות לבד, כדי שלא יתבטל הכלי לגמרי. כי כל שלושה כלבוד דם. מה זה לבוד? סתום, סגור. כל שלושה כלבוד דם. כאילו, אז זה נחשב כאילו אחד, מחובר. לבוד זה מחובר. אז זה נחשב הכל מחובר.
יכול להעיר בו משם. אז כאילו הרשימו דעת נמצא במלכות, אז יש מתחת כתר חוכמה בינה ודעת. אז כתר חוכמה בינה הוא חושב לבוד. ככה הוא חושב. והנה שאר הגימל אורות של מלך הדעת וחסד וגבורה ירדו למטה ממקומם. רק התפארת נשאר במקומו. אבל הם ירדו למלכות, יסוד ונצח הוד. בוודאי שנחלש כוחם. ולא יוכלו לחזור ולעלות אל מקום הראשון. וישארו שם לעיר בכליהם. אחור התפארת שלא ירד ממקומו ולא נחלש כוחו כלל, אנו מפחדים כי בראותו עצמו משולל מן הכלי שלו, יחפוץ יותר בהנאת עצמו, כי לא ירצה להיות מגולה בלי לבוש, ויחזור ויתעלה בבטן אמו, אשר הכלי שלה קיים. זאת אומרת, כאילו הוא יחזור לעיבור לתוך אמא. הוא לא נחלש. הם נחלשו, אז אם הם נחלשו, הם לא יכולים לזוז כאילו, אבל הוא לא נחלש. אז הוא כן יכול לזוז, אז הוא מעלה פה איזה הווה אמינא, שהוא לא ירצה להיות מגולה בלי לבוש, והוא יחזור להתעבר בתוך אמא. וגם כי ינק משם מערה גדולה, כי חפץ התחתון לחשוק לעלות למקום גבוה, ואם כה יעשה מרשימו דתפארת, יסתלק לאמא, יתרחק מהכלי שלו, יתבטל לגמרי. מי יתבטל? הכלי שלו. מלך התפארת. לכן מה עשה המאציל העליון? הגדיל והמשיך את כלי הכתר דניקודים שלא נשבר, ונמשך דרך קו אמצעי. זאת אומרת, הוא מייחס את הכתר לקו אמצעי. כתר, דעת, תפארת ויסוד. כי כבר ביארנו שגימל ראשונות יצאו מתוקנות בדרך קווים, אז הוא המשיך קו אמצעי מכתר למעלה, כאילו מכתר בראש דניקודים, עד למטה לתפארת. ונמשך הכלי ההוא עד חצי מקום תפארת, שהוא עד הטבור דזרמפין לבד. ואז ניתלה אור התפארת, הרשימו של מלך התפארת כולו, במקום מחציתו העליון של התפארת, עד החוזה. כי עד שם הגיע התפשטות כלי הכתר ונתלבש בו. אז הרשימו של מלך התפארת נתלבש בתוך הקו האמצעי שנמשך מהכתר דניקודים. זה מעניין, כל העסק הזה. אז מה? אז למעשה אז הוא נתרחק. הוא קצת התרחק. ממחצית התפארת התחתון, הוא עלה לעליון. ואז אור הדעת, הרשימו דעת, שירד במלכות האצילות, בראותו שכבר יש לו גם כן מקום להתלבש, כי ירד קו אמצעי עכשיו, והדעת הוא גם שייך לקו אמצעי. כי הרי מקום הדעת בקו אמצעי, בין כתר לתפארת, ואז גם הוא עלה שם במקומו, ונתלבש בכלי ההוא החדש. איך זה נקרא הכלי החדש? תפארת. כי יותר חפץ בהנעת עצמו מהנעת הכלי שלו. זאת אומרת, הוא חפץ יותר בתיקון של עצמו, ואם עכשיו הוא יכול לעלות הרשימו, איזה רשימו? של דעת, יכול לקבל עכשיו תיקון קו אמצעי, אז הוא רוצה. ואז בעלותו שם, לאיפה לתפארת, נתן גם הוא כוח והרע בכלי ההוא והגדילו יותר, שנמשך עד כל מקום התפארת כולו. זאת אומרת, זה שהרשימו דעת עלה למעלה, אז הוא נתן כוח לתפארת החדש הזה, שהוא התפשט גם מחזהו למטה.
ואז גם אור התפארת, הרשימו דתפארת, חזר להימשך בכל הכלי ההוא, כדי להיות יותר קרוב אל הכלי שלו. וזה נהנה והוא אינו מפסיד, כי הרי יש לו גם כן כלי שלם במקומו. זאת אומרת, הוא נשאר במקום התפארת, רק הוא ירד לחצי תחתון של התפארת. ונראה לעניות דעתי חיים, כי בתחילה עלה התפארת במקום הדעת, כנודע כי עד הטבור סיומו. ובעלות הדעת, הרשימו דדעת, לקח הדעת מקומו, אז ממילא הוא צריך להגדיל עוד הכלי עד סיום התפארת, והרשימו דתפארת ירד למטה. אז יוצא שהרשימו דדעת הוא בחצי התפארת העליון, והרשימו דתפארת בחצי התפארת התחתון. והנה טעם סיבת הגדלת הכלי הזה היה, אם לסיבת ריבוי אור הדעת הנכנס עתה שם, זה הרשימו של הדעת, וגם כי הדעת הוא נשמת השש קצוות. לכן להיטיב את התפארת שהוא אחד מהשש קצוות שלו, העיקר. לכן התפשט להיטיב לו שישאר במקומו קרוב אל הכלי שלו. אז הוא מסביר פה למה הכלי דתפארת גדל. כאילו מחזהו למעלה, הוא ירד גם למחזהו למטה. אז הוא אומר, אחד זה בגלל סיבת ריבוי אור שלו, ושתיים בגלל שהוא רוצה להיטיב את התפארת. כי הדעת הוא נשמת כל השש קצוות. הוא רוצה להיטיב את התפארת. עכשיו הוא בא ואומר, והנה לכמה נתבהר, כי אור היסוד ומלכות, הרשימו שמלך היסוד מלך המלכות, גם הם עלו עד הדעת הזה. זה הקו המצואי שיש, זה קו המצואי חדש, קו המצואי חדש. ואם כן קשה, למה לא נתפשט כלי הכתר כל קו האמצעי עד מקום המלכות, ולא יצטרכו לעלות יסוד ומלכות שלו במקומם? ועניין זה צריך ביאור רחב. כאילו מה הוא שואל פה? למה הקו האמצעי החדש, שהכתר שירד למטה, למה לא נתפשט עד יסוד ומלכות? כאילו עד סוף האצילות למעשה. למה הוא נעצר רק בתפארת? והעניין כי כבר בארנו כי עולם הניקודים הוא עולם האצילות. כאילו זה באותו מקום, וגם האצילות מתקן את הניקודים. מתחילים מטבור אדם קדמון עד ציון רגליו, ועוד יתבהר כי הנקודה האלף של היוד ניקודים אשר ממנה נעשה כתר האצילות הוא אריכמפין, והוא מתפשט עד סיום האצילות אחר התיקון, וכל שאר הפרצופים דאצילות מקיפים ומלבישים אותו זה על גב זה, ונמצא כי במקום שנתפשט עתה זה הכתר, שהוא עד חצי התפארת דזר, שם יהיה ממש אחר כך, בעת התיקון, מקום התפארת שלו עצמו וטבורו. זאת אומרת, הוא רוצה להגיד שם יהיה הטבור דאצילות, טבור דאריכמפין. ונודע גם כמשערים הבאים, כי הבבים המלבישים להאריך, מן הגרון שלו עד טבורו ושם מסתיימים. ואם אף הבבים אחרי התיקון לא יתפשטו יותר משיעור זה, איך אריך שעליון מהם יתפשט וישפיל עצמו קודם התיקון, מה שהם התחתונים ממנו לא יתפשטו וישפילו עצמו למטה, אף אחר התיקון. זה אומר פה ככה, מה הייתה השאלה? עוד פעם. השאלה הייתה שאולי הקו האמצעי החדש, שיתפשט עד מקום היסוד ומלכות האצילות, שלא יצטרכו הרשימות יסוד ומלכות לעלות לתפארת. אז על זה הוא עונה, שאנחנו רואים באצילות אחר כך, שהבבים הם מסתיימים בטאבו,
שזה תפארת. אז כאילו מה? הם מסתיימים רק בתפארת. והריחמפין, שהוא למעלה מהבבימה, איך אתה רוצה שהוא יתפשט למטה מהתפארת? הרי הוא עליון על הבבימה. אז אם הם לא מתפשטים למטה מטאבו, אז כל שכן שהוא לא יכול להתפשט למטה מטאבו, אז לכן הוא רוצה להגיד גם בניקודים, איזה הכתר הזה דניקודים שנהיה קו אמצעי, הוא לא ירד למטה, הוא נשאר בתפארת. ככה זה לומדס. כן, אבל חשבתי שבאצילות הריחמפין כן מתפשט עד סוף האצילות. נכון. אבל זה... נכון, אתה צודק. אתה צודק. הוא מדבר כאילו על הריחמפין בניקודים. הוא אומר, אם הבבימה באצילות מסתיימים בטאבו, אז הריחמפין שהוא עליון מהם, בניקודים, מה אתה רוצה שיתפשט למטה מטאבו? ככה הוא עושה את הלומדס הזה. נראה לי חיים, כי כמו שבהרנו לקמן, כי סיבת התפשטות הבבימה עד חסד וגבורה לבד, היה מאחוריים שלהם ירדו שם. כאילו נעיד האבא ירדו לחסד, מקום מלך החסד, ונעיד אימא למקום מלך הגבורה, ונהיה מהם חסד וגבורה חדשים. הנה כן יהיה בכתר, כי מה שנתפשט ממנו היה בחינת נעי שלו שנפגמה. ואומנם אחר התיקון יתפשט כולו למטה עד סיום כל האצילות צורך זה רמפין, אבל לא לפני התיקון הוא רוצה להגיד. צריך להתחיל פה. מי ואומנום. אפשר להתחיל פה, אני מסתכל, אני רואה שאפשר. אז תעשה סימן פה, מי ואומנום, אז נתחיל. פעם הבאה. סיידה. כל טוב. שבוע טוב. כל טוב.